מאוד שונות, איזושהי משהו בין ככה הצעה למחשבה לשאלה, ואז נאסוף שאלות מהקהל. מה שאנחנו מכנים אפילו הכותרת של הכנס, חוק הלאום הוא בעצם חוק יסוד הלאום. חוק יסוד הלאום, ולא פעם הדיון יוצא איפשהו לא לתת משקל מרכזי לסוגיה הזו, ופה בעצם נגיע השאלה שלי. כלומר, האם מבחינתכם את טענה של כל אחד ואחת מילים הייתה עומדת, גם אם זה היה חוק בנורמה רגילה? כלומר, האם זה התוכן או עצם הנורמה החוקתית, או שבעצם השילוב של השניים? ואני אשמח לשמוע את דעתכם, אבל לפני כן נפתח עוד שאלות. רשמתי פה כמה הערות, אני מקווה שאני זוכר את מה שחשבתי עליו, כי עבר הרבה זמן מההרצאה הראשונה. זה היה מושב ארוך יחסית. הוא כמה מאות שנים. רוצה להעיר על הרצה את באמת הדבר שאנחנו מלמדים בשיעורים על משפט חוקתי, את העקרונות שמונה ברק למה זה יהודית ומה זה דמוקרטית ופסק דין טיבי. ואחד העקרונות באופן מאוד מוזר, גם אתה ציינת שזה שיטת מוזר, אלא שחייב להיות רוב יהודי. כלומר, יודעים שיהיה קשה לקיים את המדינה היהודית בלי רוב יהודי, אבל להגיד שזה עיקרון יסוד, זה קצת מוזר. אני חושב אפשר להגיד שהכוונה של ברק היא שמדובר בנתון עובדתי שתומך מאוד בעקרונות האחרים של המדינה היהודית. למשל, איך אתה יכול לעצב את המרחב הציבורי כתומך בתרבות העברית, כמאחדת של אותה קבוצת לאום, אם אין רוב יהודי, אז אין מרחב ציבורי, אתה לא יכול לעצב מרחב ציבורי. אז זה איזשהו נתון עובדתי שתומך בעקרונות היסוד של מדינה יהודית, אבל הוא לא עיקרון בפני עצמו, אין לו איזה ערך אינטריזי בפני עצמו. אמרת שחוק הלאום לא, באמת לא רואים בו את הנוכחות של העיקרון הזה, למרות או הנתון העובדתי הזה שאנחנו כן חושבים שהוא תומך בעקרונות האחרים. מעניין אם הסעיף 7 של התיישבות יהודית, יש לו איזשהו הקשר, כי מה שאתה אומר שהתיישבות יהודית זה ערך, אתה נכון, אתה לא מתעניין ברוב ומיעוט ברמה הכללית, אתה לא מוסיף יהודים או גורע בהקשר של האיזון הזה, אבל אתה כן מדבר על הצורך לעצב את המרחב הציבורי הכללי. אז נניח ועדת תכנון עכשיו הולכת להקים יישובים חדשים בנגב, וכך פעלו ועדות התכנון לאורך כל השנים, ואז הם מתלבטים איזה זהות תהיה ליישוב החדש, והיתרון אומר, אנחנו נעצב את המרחב הציבורי הכללי כמרחב שמאחד ותומך בקבוצת הלאום היהודית, אבל נפתור את הצרכים של המיעוט הלאומי הערבי כשנגיע לשם. אז השאלה אם רוב יהודי זה גם עיקרון שמתקיים בתוך יישוב יהודי. אני חשבתי על, או לפחות נתתי לסטודנטים שלי פעם את ההתמודדות עם הדבר הזה שיישוב יהודי, שתוכנן כיישוב יהודי, מכניס לה, בעקבות כעדן, מכניס לה למסמכי היסוד שלו איזשהו סעיף של האגודה השיתופית וכן הלאה, שאומר, אנחנו, היישוב פתוח לכולם, אנחנו מזמינים ללא, אנחנו לא נפלה, מחמת דת, כסף, וכן הלאה. כמו אפולה. נניח, אבל אצלנו במסמכי היסוד כתוב הזהות של המרחב הציבורי שלנו תישמר כזהות יהודית. כלומר, כולם מוזמנים ליישוב, אבל החגים שאנחנו, שוועד היישוב יציין, או האירועים, יישארו האירועים שמאפיינים את התרבות היהודית. השאלה אם זה חוקתי או לא חוקתי להכניס סעיף כזה, יכול להיות שבעקבות חוק הלאום וסעיף 7, זה בהחלט יכול לחשב אולי כסעיף שעולם את החוקה. מה שמעניין לשאול במאמר שלך, אני לא יודע אם ממש שאלת את זה בצורה הזאת, האם סיפוח מלא של השטחים עם זכויות מלאות, כלומר שומרים על הדמוקרטיה, האם זה חוקתי או לא חוקתי בהקשר הזה? אני חושב שזה לא חוקתי, אבל סיפוח מלא של השטחים עם זכויות מלאות, זה שומר על דמוקרטיה, אבל זה לא יכול לשומר מדינה יהודית. כן, השאלה אם הכנסת מוסמכת לקבל החלטה כזאת על סיפוח מלא, אני חושב שלא. יש המלחמה גם, אתה יודע.
בהחלט, והצגת את העניין של להגן את חוק הלאום כחשש של הרוב מיום הדין. יום אחד אנחנו נהפוך למיעוט, ואז אנחנו צריכים שחוק הלאום יגן עלינו מפני רוב אחר שינסה לשנות את זהות המדינה וכן הלאה. אבל אני לא חושב שכשמעגנים נוסחה פרטיקולרית זה רק ליום הרחוק, יום הדין, כי גם בינתיים יכול להיות שתהיה שחיקה בהבנה של הנוסחה. אז נכון, אנחנו עדיין רוב, אבל הנציגים שלנו בכנסת כבר לא מבינים מהו הפרויקט, כבר לא מבינים את הנוסחה. אתן לך דוגמה, אני חושב שהכנסת מחזקת את האוטונומיה של הקהילה החרדית. היא פטרה אותה מלימודי ליבה, היא כמעט פותרת את הקהילה החרדית משירות בצבא במובנים כאלה או אחרים. האם זה עדיין תואם מדינה יהודית שהיא אמורה לאחד את כל הזרמים בעם היהודי לאיזשהו מפעל משותף? אז אני חושב שעיגון בחוק יסוד זה לא רק ליום הדין הרחוק שנהפוך למיעוט, אלא שנשמור על עצמנו גם בשלב בטווח הקצר. דנים רק באורי עכשיו? מה? לא, לא. בסדר, אני לא רוצה לקחת את כל הזמן. אז נמשיך את הסבב, אחר כך ככל שהזמן יהיה. עידו?